בזה, בקרמל, אתה הולך להיות דוגמנית הבית, תעמוד פה. אוו, נערת המזל, נערת המזל. יפה. נערת המזל. ראונד 2. אוקיי. יש לי קום. רק נוציא את הג'וקרים, נוצא את הג'וקרים. יש לי כאן חפיסת קלפים, אנשים? אני מפריד למישהו? חפיסת קלפים? כל הרעיון הוא, אדוני, מה השם? ניסים. אתה תגיד לי איפה לעצור. סטופ. פה? הגענו עד הסוף. רגע, עוד פעם. סטופ. פה? לפני שאתה רואה את הקלף הזה, אתה רוצה להחליף או שאתה רוצה... להחליף. יאללה, עוד פעם. סטופ. פה? אוקיי. בסדר גמור. זה הקלף שלך. תסתכל רק על המספר. כן. הם יכולים גם לראות את המספר. הצורה לא חשובה. בסדר? אוקיי. הצורה לא חשובה. יש מספר. אני לא צריך יותר את החפיסה הזאת. יש לכם מספר. יש לכם מספר בראש. עכשיו, פה יש כל מיני צורות ליד מספרים. אז אם המספר שלך הוא 5, אתה חושב על גיטרה. אם המספר שלך הוא, לא יודע, אם זה אס, אז אתה חושב על תו. אתה מוצא, מצאת את המספר שלך? כן. אתה חושב על הצורה? תחשוב על הצורה שאתה חושב עליה, בסדר? עכשיו, אני אנסה פה, אני לא צייר כזה גדול, אני מזהיר אתכם מראש. אז רגע. אני גם אכתוב את זה ליתר ביטחון, בסדר? אני חושב. יש לי פסקול יפה. נגיד שזה. אמרתי לכם שצייר גדול אני לא, אבל כתבתי את זה ליתר ביטחון. על איזה צורה, אנשים, על איזה צורה אתם חושבים? אתם כולכם ראיתם את המספר, על איזה צורה אתם חושבים? סקסופון. יפה! סקסופון? יאה! סקסופון. סגמה של מאפי. וואו. סגמה של מאפי. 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 סגמה של